שלום לכולם, אני אביב וזה שמעון. אנחנו משחקים היום במתקפת הזומבים 2 ואנחנו הולכים לחשב את החרבות ואת כל הדברים המגניבים שיש לנו. כן, יש לי 2 חרות יהלום ומגני יהלום. וזה שמעון במצלמות וידאו שלו, סקייפ המסריח שלו. אתה מסריח. כמו התינופת. כמו זבל. אתה צריך 3 נקודות בשביל זה. יש לי יותר. שמעון, את מה לחשף? אני נותן לך דברים אם אתה צריך לבנות לך איזה בסיס או מה. כן, אבל שמעון, אין לי בכלל חצים. נכון, בגלל זה אני בא לתת לך גם. אתה לא... הנה. אז רגע, אני צריך לחשב את החצים או את הקשת? את הקשת. אוקיי, אנחנו מחשבים את הקשת. ולכל אחד יהיה דלי מים, ואם אתם שואלים למה דלי מים זה מאוד שימושי באומגה, כן? כן, מה שאתם שומעים. ועל טיפוס, כי על מים אפשר להתאפס, ואז שמעון, ככה... מה זה 3 קסמים? מה? מה זה 3 קסמים? אני צריך 3 קסמים. נכון, זה 3 נקוד XP. אבל... 3 ניקוד XP? כן. 3 למים או 3 מלבנים כאלה? 3 מלבנים. ולא 3 מלבנים. 3 למים? פשוט... 3 כן. למים. לבנים שלמים, הכל. כן. כן. אביב. אני בודק מה המצב בחוץ. תאמר לי מתי לסגור, או תאמר לי אם בוקר, לילה. עכשיו לילה. לסגור? לא, עכשיו בוקר. אז אנחנו יוצאים החוצה. אני זורק דיימונד. למה אתה זורק דיימונד? אני הולך ככה, לא להרוג לי צריך. קריפרס. זרקתי פה דיימונד. קריפרס! אימא'לה. קריפרס. זרקתי פה דיימונד. אביב, שמעתי. קח אותו, קח. איפה הוא? מי צריך את המסריח הזה? אני אוהב דיימונדס. באמת, הוא מסריח. דיימונד זורד. אביב, הוא מסריח, לא צריכים אותו. למה אתה מדבר ככה לדיימונד? טוב, שמעון, אני סוגר את הסרטון. למה? תגיד, יש פה פקודות? זה עולם פקודות? לא, בטוח שלא. בטוח. למה אתה סוגר? אני לא סגרתי, אני בודק רגע משהו. וקח דלי, אני אמלא לך רק במים. טיים. שימו לב, חברים, אני מנסה לעשות פקודה מיוחדת מאוד. טיים. נראה לי שזה עולם פקודות. סט 1. לא, אנחנו לא יכולים להשתמש בפקודות, שמעון. כי זה לא עולם פקודות, חברים. מה רציתי להגיד לי משהו, אבל זה לא משנה. אני זורק פה לפידים. לי יש, אנחנו צריכים את זה, אם אתה צריך להעיר מקום שאתה בו כמו מנהרה. למה שאני אלך למנהרה? אז עכשיו עושים קרב GTA, אני אביא לך ומתחילים? חכה, אני צריך מלא חצים, אבל כי אין לי חצים בכלל. יש. אין לי. יש לי. יורי, אנחנו צריכים נקודות XP איכשהו. בוא נלך לחפש קריפר. קח. יש לי חרבות וחצים. תביא לי דלי מים. קח ויאללה, מתחילים GTA. אני לא יכול לקחת דלי מים כי אין לי מקום לכלום. לא, אז שמעון, תוציא. עוד לא מתחילים GTA, אנחנו צריכים ללכת קודם ולמצוא קריפר. אביב. בשביל להשיג נקודות. נכון, לא צריך עכשיו אז נקודות, לא משנה, נו. אז קח דלי, תוציא משהו, ויאללה בוא נתחיל. מה להוציא אבל? שרוכיות? כן, תוציא זרוחיות. פחם. אז יאללה, פחם. לא, פחם אני אצטרך. היא לא ישנת בתנור. היא מלא! מה קרה? קריפר התפוצץ עליי. ויש שם סקיילדון, אני מכריז סקיילדון. אל תפגעו בי! תרחם! וואי, יאללה, בוא. תקשיבו חברים, מצאנו מנהרה, זה משהו שלא מוצאים כל יום במיינקראפט. לא כדאי לקפוץ. שמעון, יש לך לפידים?
כן. זרוק לי קצת. זרוק לי טיפה. רגע. אני מוציא גם שרוכיות. לא, בעצם אני אצטרך שרוכיות. יאללה, אביב בוא קרב GTA אימון... רגע, הבאת לי רק לפיד אחד, יא קמצן. לא? הם פה למטה, אתה לא לוקח אותם. הנה. אז תקשיבו חברים, אנחנו נרד למנהרה נראה לי. לא, נראה לך, אני כבר ירדתי לשם, לא הצלחתי לעלות. שמעון. אני סוגר את הסרטון אם לא יורדים. לא, אני אמות, אז אתה תרד. טוב, אז אני לא ירד. לא! כן אני אומרת, חברים, זה שמעון מנהרת- נפל למנהרה. זה מנהרת המוות, קריפר פה עומד להתפוצץ עליי. אתה בטוח שהוא כבר לא יתפוצץ? לא, איפה אתה? למטה, עוד לא חי. לא, כן! לא! ייי. לא! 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 יש. אביב, מה? בא לי להגיד לך משהו. אז לעשות פאוזה? מניאק! יש! תודה מים מתוקים שלי. די שמעון, אני אעשה פאוזה על הסרטון לתמיד. קח מים, יש פה מים. שמתי לך דלי. חכה, אני צריך למצוא את הזווית הנכונה לעלות. אימא'לה. אביב, גם אני עכשיו לחוד. יופי שמעון, יצאת מטומטם. לא! טוב, אנחנו סוגרים את סרטון הצחוקים להיום. לא, בוא נלך קרב GTA, די. לא, שמעון, אני סוגר את הסרטון, ביי. ביי חברים, היה מאוד כיף.